A one, two, three. ראיתי מישהו בוהה בשמיים וקושי עומד על רגליו והיה לו מין מבט בעיניים שכל העולם על כתפיו ולרגע כך נדמה כמעט שאנו של תינוק מלפני כשחלפני נשכתי שפתיי בפנים היו הקיטוני ולרגע כאן נדמה כמעט שאנו מכירים עוד יום ועוד סיפור ישב אדם עם תיק אפור על ברכיים צפון בעמקי נשמתו על ספסל חיכה מעל שעתיים לאוטובוס של עולם לא יבוא ולרגע רגע נדמה כמעט סיפור מעבר לפינה לב